היי נון, מה קורה? מה זה ראשי תיבות של שב"כ? שלום, באתי קרוב, שירות ביטחון קרוב, שלום, באתי קובה. יכול לספר לך משהו אישי, נון? קח את השתיקה שלך ככן. אני נוסע לי באוטו, מקשיב קצת איה קורן, בדעיות על שפירה, פתאום... אוקיי, אני נרגע, מוציא את הקסטה, יוצא החוצה, רואה שם על המדרכה ארמדילו. אני אומר לך ארמדילו. איזה הכלב בעצם עם פרווה קשה כזאת? זה יותר הגיוני, כן ארמדילו. זה לא משנה. בכל מקרה אני רואה אותו שם עם המעיים שלו בחוץ, נראה נורא מגיע, סיימתי את זה עם האייפון, ראיתי את זה אינסטגרם, אני אשאר לך את הלינק אחר כך. בכל מקרה, אני עומד שם, רואה שם את הארמדילו, כלב, מדמם שם מהרצפה, מת, ואני רעב, ואני לא יודע מה לעשות, אני אומר לעצמי, רגע, תירגע. שם עמוק, אני רואה קולר. אני אומר, אוקיי. אני קורא את הקולר, רואה את הכתובת, ואני אומר, אני אקח את זה שם הכתובת, רגע במשפחה, ואז אני אוכל פיצה. פרובלם סולבד. אוקיי, אז אני הולך לשם עם הארמדילו, או כלב, או מה שזה לא יהיה, דופק על הדלת, טוק טוק טוק, פותח לי שם ילד בן 6, ואני עומד שם, הגופה של הארמדילו האהוב שלו, והוא בוכה, בכי תמנונים, אני אומר לך, לא יודע מה לעשות, רציתי להחזיר את השמחה לחיים של הילד הזה, וללכת לאכול פיצה. נתתי אותו מפתחות של הטנק, short story long, יש משפט ביום רביעי, אשמח אם תבוא. תראה, אתה חבר טוב.